באלומה הירוקה. ערב טוב לכולם. אני בהחלט מתכבד לפתוח את כנס ההשקה של הפרויקט וגאה לעמוד בראש שדרת הניהול המקצועי של הפרויקט במטרה להבטיח את כל היעדים עד לאכלוסו המוצלח, ובעזרת השם אנחנו נעשה את כל המאמצים שזה יהיה בשלהי קיץ 2017. החזון, הקמת קהילה דתית, תורנית, בחבל ארץ נהדר, קהילה יוצרת, תורמת ומרוממת, ומוציאה לפועל את הכוחות והפוטנציאל של המשתייכים אליה. אם מישהו מסתובב באתר אז הוא רואה שכבר עבודות הפיתוח התחילו. הכוונה שלנו שלפני סוף השנה האזרחית מעיינות יוכלו להתחיל לבנות, לקדוח את הכלונסאות ולהתחיל לבנות את הבתים הראשונים. איזה כיף, שמחה, כבוד, להיות אפילו שותף קטן, משהו כל כך אדיר. חייבים לומר שאנחנו עובדים על הרבה פרויקטים של בנייה רוויה, אבל פרויקט כזה מבחינתנו אנחנו עובדים עליו בצורה כל כך ייחודית, כי באמת אנחנו עוברים ביקורת מאוד מאוד מדוקדקת של החברה, גם מבחינת העומדים בראשה וגם מבחינת היועצים הבכירים שהחברה לקחה על עצמה בלי להתפשר, ולכן מבחינתנו זה היה אתגר מאוד מעניין. שטר אמיתי נשרף, שטר לא אמיתי לא נשרף. זה אומר שאתה אמיתי, אתה יכול להיות שקט. יש לך עוד 200 שקלים שאתה יכול לתת? לא, אוקיי. אני בעל ניסיון של 35 שנה בהקמת פרויקטים. אני עסקתי הרבה בתכנון והרבה בביצוע. הקמתי מספר שכונות בארץ ישראל, הן ביישובים קהילתיים בצפון. אני בעצמי הייתי 10 שנים יושב ראש של יישוב קהילתי, אז אני חי את זה בעצמות. למעשה אנחנו חלק מהדבק שאמור לשמור על השלמות של הקבוצה. כולכם נכנסתם לפה בזכות זה שאתם מאמינים, אנחנו צריכים לעזור לכם להמשיך להרגיש בטוחים. אני מאוד שמח שקבוצת מנוס והמנכ"ל שלה שמוביל שמוליק ראובן מבינים את החשיבות של היכולות באמצעות האינטרנט לתקשר עם החברים, ואת היכולות שלכם לקבל את האינפורמציה בצורה יותר נגישה, יותר נוחה, יותר מהירה. אנחנו כרגע בעשייה של עבודות פיתוח שכבר התחילו לפני כחודש ימים. יש לוח זמנים מאוד מאוד צפוף. נעזור, נדרוש ונבצע. בהצלחה לכולנו. כל השומות דווחו, כל העסקאות נאמנות דווחו. אנחנו אחרי ישיבות במס שבח, השומות הוכרו, הותרו. אנחנו בדרך המלך מהבחינה הזאת. גוף מקצועי כמו קבוצת מנוס, מאוד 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 מקצועיים. ראיתם פה גם את הארגון, גם את ידידי שמואל, גם את אלכס שנחבא אל הכלים. חבורה מאוד רצינית, לא בכדי בחרנו בה, שתוביל את הצד המקצועי וההנדסי להבאת הדירה. אני, דורון לנגה, לא הייתי מסכים להיות נאמן ל100 ומשהו, 120, 140 משפחות, אלא אם כן במקרה הזה, מכיוון שמי שבעצם מנהל את המערכת זאת חברת מנוס. חשוב לי שתדעו את זה לא כדי שתבואו ותפרגנו לי, אלא שתפרגנו להם, שתדעו שאתם ידיים טובות. לא הייתי מסכים אחרת להיות בידיים שלהם. אנחנו, זה אומר צוות המועצה ואני, מאוד שמחנו לגלות שאנחנו מקבלים פה שותפים שבאים לבנות קהילה אחת גדולה. אנחנו בונים פה קהילה, ולבנות קהילה זה סיפור קצת שונה. זה סיפור של אנשים, ושנכנסנו לכנסים של השיווק, פגשנו את חלקכם, וראינו את חדוות העשייה, פגשנו אנשים מלח הארץ, שאני בהחלט גאה להיות חלק מצוות שיוביל עבורכם את הפרויקט, והבנתי בתוך תוכי שאנחנו כבר לא בונים פה דירה. באלומה הירוקה אנחנו נבנה לכם בית. לעשות חיל זה לדעת מה לקנות, ולדעת מה לקנות זה לקנות כאן. כי זה לא, אתם לא קונים לא רק אבנים, כמו שראש המועצה אמר.
אתם קונים בית, אתם קונים קהילה, אתם קונים אנשים ושכנים טובים וחינוך טוב. אני בטוח שאתם עשיתם החלטה טובה לעשות חיל, כה יעשה השם וכה תצליחו, עלו והצליחו. תודה רבה. אנחנו יודעים, כבר יש צביעות עין ונדל"ן, אני חושב שיש לי, אולי לא, אבל נראה לי שהולך להיות הצלחה מסחררת, אשריכם. תודה רבה.